זה דובי לולו. היו היה דובון וקראו לו לולו. ולמה קראו לו לולו? משום שכל דבר שהיו אומרים לו, הוא היה אומר לא, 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 לא. והוא היה דובון לא טוב, הוא התנהג לא יפה, כי כל דבר שאימא שלו אמרה לו, הוא אמר לא, לא, לא. אימא של הדובון הכינה לו ארוחת בוקר נהדרת. היא הכינה לו הרבה אוכל. אוכל שהיה שם גם ביצה וגם חלב וגם דייסה. ונתנה לדובון לאכול. אמרה לו, תשב ליד השולחן. והדובון אמר, לא, לא, לא. אז אמא שאלה אותו, אתה לא רוצה לאכול? והוא אמר לה, לא, לא, לא. אז אמא אמרה לו, מה זה כל הזמן אתה אומר לא? אתה לא יודע להגיד מילה אחרת חוץ מלא? ואז בא מלאך, והמלאך נגע בדובי, אתם רואים את המלאך? הוא נגע בדובי עם המקל שלו ואמר לו, עכשיו, מעכשיו, אתה לא תדע להגיד שום דבר אחר חוץ מאשר את המילה לא. רק את המילה לא, זה מה שתדע להגיד. קם הדובי וברח ליער, הלך ביער, דו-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 דו, ורצה לאסוף איצטרובלים. פה על הרצפה יש לנו איצטרובלים. איצטרובלים שנפלו ביער. התחיל הדובי לאסוף איצטרובלים, והתחיל לאסוף והלך והלך והלך, ופתאום הוא הרגיש שהוא מאוד רעב. מאוד רעב, ורצה לחזור הביתה. אבל הוא לא ידע איך לחזור הביתה. ראה איש עובר, והוא ניגש לאיש. אמר לו האיש, שלום דובי. אמר לו הדובי, לא! ענה לו האיש, אבל אני לא שאלתי אותך שום שאלה. והדובי ענה לו, לא! אז האיש אמר לו, למה אתה כל כך לא נעים ולא נחמד? ולמה אתה כל הזמן אומר, לא, לא, לא? ועוד עברו שתי ילדות. ושתי הילדות שעברו, שאלו אותו, דובי, אתה רוצה שנעזור לך במשהו? ומה ענה דובי? לא, לא, לא. אמרו לו הילדות, אולי אתה רוצה שניקח אותך הביתה? אבל הדובי לא יכול היה להגיד שום דבר אחר חוץ מי? לא, לא, לא. המשיך הדובי ללכת, הוא לא ידע איפה הבית שלו, ולא ידע מה לעשות, ואז הוא דפק על הדלת של בית שהוא ראה. יצאה מהדלת אישה ואמרה לו, שלום דובי נחמד, מה אתה רוצה? ומה ענה הדובי? לא, לא, לא. אמרה לו האישה, אתה רוצה אולי לאכול? ומה ענו דובי ענה לה? לא, לא, לא. אמרה לו, אז אם ככה תלך מפה, אתה לא נחמד ואתה לא עונה יפה. תלך, תלך, התרגזה האישה ודחפה אותו עם המטטה והדובי אף החוצה. אוי, לא ידע הדובי מה לעשות. הלך, הלך, ראה כל כך הרבה בתים. ובכל הבתים היה אור.
אמר, אני רוצה את אמא שלי, אני מחפש את אמא שלי. הלך וראה שאף בית זה לא הבית שלו, ואף בית לא, אין שם אנשים, הוא לא ידע איפה אנשים. ואז הוא ישב ובכה ובכה ובכה, אוי אוי אוי, אמא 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 אמא, ישב ובכה ובכה. וכשהוא ישב ובכה ובכה, הוא עשה הרבה רעש. פתחו אנשים את החלונות ושאלו אותו, מה קרה לך? הלכת לאיבוד? לא! בכה דובי, כי הוא לא ידע כבר להגיד אף מילה אחרת. ואז הוא המשיך לבכות, לא, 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 לא. האנשים כבר ראו שהדובי לא עונה להם. התחילו לזרוק עליו כל מיני דברים. התחילו לזרוק עליו סירים ומחבטות ושעון. והדובי חשב, אוי אוי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני כבר רוצה לדבר כמו כל ילד אחר. אני כבר לא רוצה להגיד לאמא שלי לא. אני כבר רוצה להיות דובי טוב. ואז בא מלאך ונגע בו עוד פעם במטה הקסמים שלו ואמר, עכשיו, עכשיו אתה כבר מוכן לחזור הביתה. עכשיו כשאתה יודע שכל מה שאימא שלך אומרת לך, היא אומרת לך בכדי שאתה תוכל לעשות. וכל מה שאימא מציעה לך, היא מציעה לך דברים טובים. עכשיו אתה יכול כבר לחזור הביתה. ודובי אמר לה, עכשיו איך אני הולך הביתה? אני רוצה הביתה. ואז, אז הראתה לו האישה את הדרך הביתה. הלך הדובי הביתה, רץ, רץ, רץ הביתה, רץ ואמר, אוי אמא, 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 עכשיו אני אעשה את כל מה שאת אומרת לי. אני אהיה דובי טוב. אני אעשה כל מה שאת אומרת לי, ואני לא אגיד עוד פעם לא. אמרה לו אמא, אני יודעת, אני יודעת שעכשיו אתה תשתדל להיות דובי טוב. ואמא שמה לדובי אוכל על השולחן של דברים טובים. ולחם ומרק, והדובי ישב ואכל ואמר, אוי זה טעים, זה טעים, תודה אמא, תודה.